אדם צריך לדעת יסוד גדול, מה שאתה לוקח בנפש שלך, מה שאתה לוקח בחיים שלך מההורים שלך, כל פעם תבדוק אם זה נכון או לא נכון, אם זה עדכני או לא עדכני, אם זה טוב או לא טוב, כי הרבה מהדברים שאנחנו סוחבים בחיים הם לא עדכניים. כל אחד יעשה עם עצמו עת ודף ירשום בינו לבין עצמו, מה עדכני? הכעס שאתה כועס? השקר שאתה משקר? החיים שלך הם בשקר? הגניבה שאתה גונב? מה עדכני במה שאתה עושה? שכל היום אתה מבועל? מה עדכני? מה עדכני במה שאתה עושה? שכל החיים שלך אתה במרוץ שאתה לא מבין מה המרוץ שאתה במרוץ בו? במה עדכני מה שאתה עושה? כל אחד צריך לרדת לעומק שלו, מה עדכני במה שאתה עושה? וברגע שבן אדם יסדר את הנפש שלו, יסדר את התיק שלו, יסדר את החיים שלו, יסדר את הראש שלו, אז החיים שלו יהיו יותר קלים, יותר נוחים.